הרחובות כבר ריקים, כל העולם הזה כולו שוב הוא בביתו, שוב עם משפחתו. עברתם מיליון ערוצים, אין שום סדרה טובה לראות, אין מה לדבר, הזמן לא עובר. כי לכם אין יספוס חבל, איך אתם נהנים בכלל. איזה עולם נפלא, לא היה בקיר בוהיר, לנו יש יס פלוס וחיסונים. יאללה נולה, חוזרים הבית. אין לכם יס פלוס? חבל! הצטרפו עכשיו ליס ותיהנו מהסדרות ומהסרטים מהטובים בעולם רק ב-69 שקלים לחודש לשלושה חודשים. יס.